בקיצור, אני בן 13. קוראים לי עידו, נולדתי ב-17 הראשון 2001 בנתניה, 3 קילו וקצת. קיבלו אותי משפחה קטנה, אבא, אמא ואחי הבכור אופיר, שקיבל אותי באהבה, לפחות בהתחלה. בעצם לא כל כך קטנה, יש גם סבתא דינה, סבא סופי ועוד סבתא שרה וסבא יוסף זיכרונו לברכה, אותו לא זכיתי להכיר, אבל הנוכחות שלו מורגשת. ודודה ועוד דודה ועוד אחת ועוד דודים ודודות ובני דודים. בקיצור, משפחה לא כל כך קטנה. מהר מאוד גחלתי, ישבתי, הלכתי והתפניתי לעסוק בעוד תחומים. חגגתי יום הולדת אחד ועוד אחד ועוד אחד, גם את פורים חגגתי, רגשות מעורבים. ב-2006 אבא ואמא החליטו להרחיב את המשפחה. נולדו לא אח אחד, אלא 2, תאומים, אלמוג ואינבר. כך הפכתי לילד סנדוויץ' כפול. הלכתי לבית הספר, נהיו לי חברים טובים, לא רק למדתי, פיתחתי גם כישרונות אחרים. אבא ואמא ניסו לפתח את הקיבוצניק שחבוי בי. תמיד אהבתי טבע, נוף, סמכים, בעיקר בעלי חיים. אותם הבאתי הביתה. פלזונות, אוגורים, ציפורים, חתולים, שפנים, רק כלב אם אני לא מרשה. טיילתי הרבה, עמק, מדבר, קפאתי בחרמון, עשיתי קמפינג, שתתי בנחלים, צעדתי בגלבוע. יותר מהכל, אני אוהב לבלות במדבר, להכין ארוחות ולעשות ניסיונות. ואם אני לא שם, תמצאו אותי, אני מגרש האופי, נתאמן למשחק הבא. בקיסור, אני בן 13.